גבוהים גדולים. הוא ביקש להישאר אם זה ניתן, פיל קטן בין הורים גדולים. אז הם אמרו לו שמבחינתם הם יהיו מאוד מאוד שמחים אם הוא יישאר לעולמים איתם. רק שלושתם גור בין שני פילים. וכך עברו שנים של משחקים, הוא התבגר ולא שם לב לזה בכלל. הכל קרה מבלי שהוא הסכים, הוא התפתח וגדל. ויום אחד הבחין שהוא יותר חזק מאבא, ויודע לפחות כמו אמא את הכל. ואבא פיל כבר צריך את עזרתו, כי הפיל בזקנתו כבר לא כל כך חזק, והוא נזכר לעזרה של בנו. גם הפיל הכי גדול היה קטן, והיו לו שני הורים גדולים. הוא ביקש להישאר אם זה ניתן, אם זה ניתן, פיל קטן בין הורים. אי אפשר אף פעם להפסיק לגדול, כל אחד גדל ומתבגר. גם לא הצלחת אך היום אתה יכול לעשות הכל כשאתה גדול.